אחד מארבע במשחק האחרון. גורם מנגד, מחתיא גם הוא, טוקוטו על הריבאונד. שוב, הפועל תל אביב יוצאת מהר מאוד קדימה, שוב גילת נחסם, אבל פעם הורד שם כדי לתקן. טוקוטו הצליח לעבור שם ולעשות את הסל הזה על הפרצוף שלו. וזה לא פעם ראשונה וגם כנראה לא פעם אחרונה שנותן את הבמה לשחקנים צעירים. שחקן כמו גואטה מקבל, ועוד אנחנו רואים עוד סל בתוך הצבע של הפועל תל אביב. שחקן כמו דניאל גואטה לא היה מקבל שום הזדמנות מאף מאמן אחר. קצת הופתע מהמסירה, צריך להיות מוכן. עוד מתפרצת. הנה תומר גינת, מרים את זה שם! כל סל יותר יפה מקודמו. יום יבוא וגיל בגלל. זה אהבה אחרת. יפה, אבל עולם אינה נכשלת. סל נאה מאוד שם של ג'וש פרקינס. זהו אדם אריאל. פוגע. נקודות ראשונות גם לאדם אריאל היום. בוא הגליל 1-12-3 במחצית הזאת. גואטה משאיר את זה לפטון ופטון קולע. חוזר לפרקינס עם 7 שניות לזרוק. מסירה יפה שלו לאודומס. שפוגע. פעם זה לא נכנס, גורם שוב ראשון לכדור. זה בדיוק מה שרמי אדר רוצה לראות. ביקש לא להתמהמה, להראות הרבה יותר ריכוז. זה מרגיש שהסכנין קצת הוריד הילוך בכל מה שקשור למשחק ההגנה. אחרי ריבן מבקש לעבוד יותר לתוכנית המשחק ולא לזלזל. יעקובן בראון. אנחנו נכנסים אל 3 הדקות האחרונות של הרבע השלישי. יש המשיכה בגופייה של בראון ויש לו גם נקודות. זה חוזר לווילי שמרים שלשה. גם לא נכנס. ועכשיו סל ועבירה. נגע שם גורם, הרבה זמן לא הלכה גלבוע גליל לגורם. עכשיו פרקינס הולך אליו. גורם מרים את השלשה וגורם קולע. 13 נקודות ג'סטין גורם. יש לו גם 9 ריבאונדים. ההפרש רק 4, הנה ג'ייקובן בראון, זה נכנס לו עם הלוח. צריך להגיד סליחה. גורם מרים את זה ל3, גורם קולע! וואו. רק 3 להפועל תל אביב, 73-70. ושיש פיק אנד רול עם שחקן כזה, אי אפשר לעזור ולהשאיר אותו לבד, כמו שעשה הורד. מנפורד קולע. בוא נראה אם זה אותו תרגיל. אבל הוא עם תרומה... יותר מקטגוריה אחת. ווילי סימון שלושה שנכנסת. משאירה הטעם קצת פחות חמוץ בפה, אבל לא הרבה מעבר לכך. גלבוע גליל נתנה פייט, זכתה במחמאות, אבל הפועל תל אביב, זו שנשארת עם מאזן מושלם בליגה.